שלום רב, חג שמח לכל שותפיי לרשתות החברתיות. אני פשוט קשה לי שלא להתחלק איתכם באהבה לעיר הנפלאה הזאת שלנו, העיר תל אביב יפו. והנה אנחנו כאן בכיכר רבין על יד המזרקה שלא עובדת כרגע, אבל היא חלק מהמרחב הציבורי שהשתפר מאוד בעיר שלנו בשנים האחרונות. אז תודה לכם שהבאתם את דעתכם, שאתם מביאים את דעתכם, שאתם מאפשרים לי להביע את דעתי, וכשתשבו לחג הפסח סביב השולחן, אז בואו נזכור כולנו שעבדים היינו לפרעה במצרים, יוצאנו משם ביד חזקה ובזרוע נטויה, וכל המרבה לספר, הרי זה משובח. חג שמח לכולנו.